תמשיכו, למה זה נעים דווקא? תמשיכו עוד קצת, עוד קטנה. אוקיי, בסדר, כשמבקשים ממכם אז לא. חברים, שלום, תודה שהצטרפתם לעוד תוכנית של תופסים קו. היום בצהריים יש לנו תוכנית של גרעינים. לא במובן של לפצח אותם, אלא במובן של שני גרעינים. חבר'ה שהגיעו אלינו, הם עושים שנת שירות לפני הצבא. בקיצור, הם פשוט יסבירו לנו בעצמם מה הם עושים ולמה. בואו נזמין את הקבוצה הראשונה, גרעין עודד של בני המושבים. הכאבת לי, אבל הצלת את כבוד הקבוצה. אני מאוד מצטער. שלא לדבר על נשיקות, ואני מבינה, לא הולכת לך, אבל לפחות כיף. אוקיי, בסדר. בואו תסבירו לנו, נועם, בהסבר קצר וממצה, מה זה אומר גרעין עודד של בני המושבים? תנועת בני המושבים. יש גרעינים בכל הארץ. אנחנו ממועצה אזורית עמק יזרעאל, ועודד ממועצה אזורית גליל תחתון. ואתם גרים שם, ומה, מפעילים את בני הנוער שם? כן. דואגים לרווחת התושב הצעיר. גם. נשמע טוב, לא, מה אכפת לך? גם אם אתה לא עושה את זה, זה נשמע מצוין. עודד, מה אתה רוצה ללכת לעשות בצבא, למשל? אני יודע. אז תגיד. אני מתגייס לבני משקים. לבני המשקים? יש כזה דבר? כן. טוב, בסדר, אז שיהיה לך בהצלחה. והבחורה שבמרכז, אור, שאת במקור מגבעת יואב, שזה ברמת הגולן. הרבה יותר צפון, נכון? ברמת הגולן, ומה את רוצה לעשות אחרי שזה ייגמר הסיפור הזה? כנראה להדריך בטיולים בצבא. בסדר גמור. ובאתם היום לנצח? כן. אוקיי, בסדר. ברור. נועם, זה לא נראה כבר ברור שיושבים ככה. לא, זה ברור. ברור. אוקיי, חברים, שיהיה לכם בהצלחה רבה. תנו להם כפיים, חברים שלהם. ממולכם גרעין נוסף, ואני אגיד את זה, גרעין חול של נועם. זה נשמע קטן? אריאל הוא האיש שלי בתוכנית, קנית אותי בבקשה, אז תסביר, אתה יודע כמו זה אומרים, מי צריך זה, אז תלך לנקות השירותים. אוקיי, אריאל, מה זה גרעין חול של נועם? גרעין חול של נועם זה גרעין נחל. לפני הצבא אנחנו עושים שנת שירות, בכרמיאל אנחנו מתנדבים שם. מה זה אומר נועם? נועם זה נוער מסורתי. ראשי תיבות של נוער מסורתי. אוקיי, ואתם מדריכים אותם, אז אתה מדריך בכרמיאל, ביצחק טל, ואביגיל את מדריכה ברמת ישי? כן. להפך, טל, אני עם טל, הוא הרכז שלי, אני מדריך. אני רכז. אתה המלך, בקיצור בין העניין. ברור, מה? אתה המלך, תראו את המלך. והבאתם את החברים שלכם מהגרעין לעודד. ברור. אבל הם לא עושים עבודה כל כך טובה, שהתעוררו קצת. אוקיי, יש לנו תוכנית שלמה להתעורר. אביגיל, עוד שתי מילים, מה את רוצה ללכת לעשות בצבא? אני חושבת אולי להיות מש"קית חוויה, אבל לא. אבל היא כבר תפסה לך, היא גם רוצה להיות מש"קית חוויה. יש הרבה מקומות פנויים. טוב, תריבו אחר כך. טל, מה אתה רוצה להיות אחרי שתגמור להיות מלך? את שנת המלכות שלך? טוב, אחרי שאני אלך לנחל, אז אני חושב להמשיך לעבוד בנועם. בסדר. ולרכז גם שם. אוקיי, ואריאל, מילה אחרונה לסיום? בהצלחה. שיהיה לכם בהצלחה, תודה רבה. ולפינתנו, מה המנחה צעירה ולמה אנחנו צריכים את זה על הראש ישר בהתחלה? מי יודע מה הביטוי? בבקשה, בהצבעה בלבד. אביגיל, כן, תודה. דג מלוח. נכון, איזה סטאגי עודד, זה עדיין לא ברור לך, זה ברור. אוקיי, זה דג מלוח. ואם לא הייתם עוצרים אותי, הייתי ממשיכה לצייר בקבוקים עם פרחים שמבקשים להביא בכיתה א', נכון, לקשט את הכיתה, כדי לחשוב שתלמידים בכיתה א' יחשבו שנורא כיף שם בבית ספר או כל הסיפור הזה. בסדר, זה מאחורינו. שלב א'. בשלב הזה יש לכם 45 שניות לפתור שני ביטויים. פתרתם את שניהם, קיבלתם 2 נקודות, לא פתרתם, לא קיבלתם כלום. אריאל, אתה נראה כאילו זה פעם ראשונה בחיים שאתה שומע את זה. לא, פעם שלישית. בסדר, שלישית זה טוב. ניתן לעצמנו דוגמה, לוח כיתה וכיתה מעופפת, משהו בסגנון. אתם פשוט מתחילים. יפה, אתם משתלבים עם הצבע של הקורסה, גם אני חייבת לציין. יפה מאוד. מי קם ראשון לצייר? נועם, יאללה נועם. תגיד לי שיהיו בשקט. יפה. התחלנו, ביטוי ראשון. וואו. עיגול. עיגול, כדור הארץ, שנים. פרצוף, כפתור. פרח, ראשן. כוכב. לא.
נועם, אתה מה זה מקשה עליהם? תצייר את הדבר הזה כמו שהם יבינו מה זה. אמבה, ביצים. מה זה? מדוזה. אבם. חללית. כיפה. ביצים. אתם תערבו אותה אחר כך. יהיה מכות בתוך הקבוצה. סתם. חזיתית. חללית. אתה בכיוון? ירח. חייזר. ירח זה נכון? מה הביטוי? האדם עשה על הירח. מה הוא עשה? הוא... נחת על הירח. תודה רבה. תודה רבה. יופי. כן. לא יכולה לצייר עם בננה, הם פגר. רגע, אני רוצה להראות משהו. נועם, תקן אותי אם אני טועה. אם היית מצייר להם כזה דבר, וליד הכוכב, הם היו מבינים קצת יותר מהר שזה ירח מאשר הדבר הזה, נכון? כן. נכון, יפה, ציירת את המכתשים ואת כל הסיפור. אין סיכוי בעולם שמישהו יודע שזה ירח. והקרצייה הזאת, שאמורה להיות חללית במקרה שלנו, לא עזרה להם להתקדם לשום מקום, ויש לכם 0 נקודות, ועכשיו תיתנו להם כפיים. אוקיי. הוא צייר גם את האסטרונאוט. יפה. הוא לא הצטמצם, בסדר. תראו, מה אתה כבר קם? אני אמרתי לך... לא, התפתחתי. אתה יכול לקום. מי קם? טל. אוקיי, נראה אם אתם יודעים יותר טוב, זה לא חוכמה שלה מהצד. ביטוי ראשון. בבקשה. קופסה. ריבוע. בננה. שיניים. שיניים זה נכון, שן אחת. שן חור בשן. נכון, חור בשן זה נכון. הלאה. מילה מקשרת זה שן. שן זהב. שן תותבת. מה אמרת? שן תותבת. אמרת שן תותבת, זה לגמרי נכון, שן תותבת. יש לכם 2 נקודות. כל שנותר לי לומר זה כל הכבוד. מאיפה הידע המופלג בשיניים תותבות? זה דבר שפס מן העולם. דבר ראשון שאני חושבת בשיניים זה תותבות. עצה להבא, עוד פעם, אם תיתן את כל הפרצוף, יהיה יותר קל להבין שזה פה הדבר הזה ושיניים בפנים, אבל הם הבינו אותך בלי שתתאמץ, אז מי אני שיתערב לכם בקבוצה? אבל הנה, הם הצליחו בכל זאת. לא, אני אומרת, כי אתם שקלים, ואני אני סתם מיושנת שאני רוצה שיציירו פרצוף שלם וכזה. 2 נקודות יש לכם, שבו בשקט. מכאן לצייר. אור. אוקיי. זה קל. טוב, זה אני אעזור לכם. ביטוי ראשון. עיגול, חתול, חתול זה נכון. איזה? חתול מגפיים, חתול שחור, חתול פרסי, חתול בכביש. לא חתול כביש. נכון, עודד. הלאה. חתול זה המילה המקשרת. חתול קטן, חתול פרסי. נכון מאוד, תודה רבה. כאילו מה שאתם רוצים זה להגיד שהייתם צריכים לתפוס את הרעיון ואז אתם מכניסים לראשון. אנחנו ננצח. אז נבטל את הפעם הראשונה. סתם, לא. אתם תנצחו? אז חבל שאני אשחק אם זה ברור שתנצחו. אז תביא את הפרס. הבנתי, בסדר. אבל פרס נשאר אצלי אם זה טכני. בסדר, חברים, כל הכבוד על גור החתולים שלכם. תקשט קצת בעניין של העיניים, אבל זה לא חשוב, העיקר שיש שפם. הבינו, נכון, חתול יפה. חתול מאוד יפה בעיניי. מי כאן מצייר? אביגיל. אביגיל, אחרון בשלב הזה, לא קלי קלות, אבל אפשרי, כי אתם שקלים הרי. התחלנו? ביטוי ראשון. אל תזכירי בגלל, כי הסברנו. בקבוק. אמרת בקבוק זה נכון. בקבוקים. נכון, בקבוקים. בקבוקים ריקים. בקבוקים מלאים. בקבוקים... בקבוק פתוח. בקבוקים פתוחים, בקבוקי קולה. בקבוקים... תן לי להם, הם יבינו. עם פנס, בקבוקים מוארים, בקבוקי אור, בקבוקי תבערה, בקבוקי יין, בקבוקים דליקים, בקבוקי אלכוהול, בקבוקים... להשתמש בשכל. אין בקבוקים. אז תיקחו. מה? פתחה בקבוקים? הלאה, בבקשה. בקבוק, מילה מקצרת. בקבוק אלכוהול, בקבוק... מסכה. בקבוק חם. בקבוק מים חמים. נכון, טל, תודה רבה. בקבוק מים חמים. הוא אמר. הוא אמר, למרות שאין לכם שכל, ועם זאת אתם שקלים, אתם העדתם על עצמכם, הוא אמר שאין לכם שכל. לא, אין לנו שכל. הוא אין לו שכל, לך יש מלא, מה אכפת לך?
מה אמרתם פה חוץ מפותחן בקבוקים? אמרתם כל מיני דברים נורא מוזרים. בקבוק תבערה. בקבוק תבערה למשל. תבערה זה היה טוב. בסדר, אוקיי, יפה, ראיתם, יש להם, הם הביאו מהבית, יש להם כמו סימונים בכדורסל, אם הם עושים ככה, משמע שזה רבים וזה, יפה, תלמדו מהם. יש לכם 4 נקודות, ובכך אתם המנצחים בשלב הזה. כל אחד מכם זוכה בכרטיס כניסה למסיבות כיף בערבי שישי בחמי יועז. בתור אותך. אנחנו ממשיכים בתוכנית הגרעינים הרועשים שלנו, לא סתם, הבאתם גרעין שיעודד ובחזק הם מעודדים. שלב שני, שרשרת של ביטויים שביניהם יש מילה מקשרת שמתחלפת. בואו ניתן לעצמנו את הדוגמן כדי שנבין. פותחן בקבוקים, בקבוקים ריקים, קים, מסנג'ר. בסנג'ר, משהו כזה הולך שקוראים לה, לא חשוב, יפה גם אם קוראים לה מסנג'ר. 3 דקות לפתור כמה שיותר ביטויים. יש לכם הפרש של 2 נקודות ביניכם, זה ממש שום דבר. כל ביטוי שווה נקודה. דיברתי מספיק, מי קם ראשון ואתם מובילים? אריאל. אני קם. אביאל. אוקיי, להתראות. בוא תראה את הביטוי. ביטוי ראשון. התחלנו. לב אוהב, לב פתוח, לב רחב. לב גדול. לב של גבר. לב רב. אוהב, אהבה. אהבה זה נכון, מה אנחנו רוצים? אהבה של האהבות. לא, זה לא זה. דפק לכם התרגיל. אין אהבה. נכון, מה זה אומר אהבה? אהבה ושנאה, גבול בין אהבה לשנאה. אין אהבה. שנאה. לא אוהב. אוהב, לא זה אוהב. אומר אהבה, תחשבו אהבה קצת כואבת. ספרותית. נשמע אהבה, כמו, לא, אהבה רעילה. זה אומר, אהבה רעה. מוות. אהבת אהבה. רצח. אנחנו צריכים את המילה הזאת פשוט אחר כך. אהבה צנועה. אהבה עבור. אבל צריך את המילה הזאת במילא, זה. תעירו להם. כן, אריאל, נו, אהבה, גזע עץ, שביל, דרך, כביש, רגל, נער. אהבה דורכת, מה זה? כן, ואוקיי, את הדורך יש לנו. מה אנחנו אוקיי, רוצים? לדרוך במקום, לדרוך במקום. לדרוך, מה? אין כניסה, אין... לא, אין, מילה אחרת. אסור אסור ללכת. לדרוך, להתחלף. כבר, נו, להתחלף, אסור לדרוך, הלאה. מקודם זה היה הבאה אסורה. דורך מילה מקשרת. דורך. רצפה. למטה. חוזה. זה גם ביטוי כאילו... דורך במקום. נכון, להתחלף, אביגיל, יאללה. מקום מילה מקשרת. מקום אסור, במקום... תרדו מהסוג, יצאנו מהסוג. כבר איזה מקום? מקום מגורים. רכוז, יש עוד 1.5 דקות הרבה זמן. מקום הליכה, מקום בראש. מקום לא בראש, מקום... פרצוף מקום. כן? מקום בסדרה. נו, לא מקום. מקום אלגברי. מקום בלי דאגה. מקום מתמשך. מתפרק. לא זה. עוקב. לא המקום הזה, אלא המקום... מקום אחרון. אוי, אלוהים, אריאל, תודה רבה, תתחלפו כבר. מקום אחרון. אחרון מילה מקשרת. אחרון חביב. אחרון הוא אחרון, חץ אחרון. אחרון מה? עוד למעלה, 47 שניות, יש לכם הרבה זמן. אחרון. אחרון בכניסה. אחרון בתור. נכון, אביגיל, תודה רבה, להתחלף. הופ, תור, מילה מקשרת. הוא כבר צייר לך את זה. תור קצר, תוררו. תור לקופה. תור לקופה, הנה, זה מצוין. הלאה, קופה. לא, שלך נראה יותר. קופת כספים, קופה כספית. איזה קופה? קופה גרעינית. קופת חיסכון. קופת גמל. 20 שניות. קופה רושמת. נכון, להתחלף. יפה, הבנת את זה, הלאה. הפועל רושם את זה המילה המקשרת. לרשום רשימה. רושמת. רשימת קניות. רשימה זה נכון, מה עם רשימה? רשימה ארוכה, רשימה קצרה. רשימה. אוקיי. רשימה עוברת. חוזרת. להחליף רשימה. להחליף רשמים. יפה מאוד, זה היה לא קל בכלל, זה יפה, רשימה חוזרת, זה שם של סרט, אין כזה דבר, רצינו מוסיף לרשימה. בואו נרד לכם לחיים. זה יפה שאמרתי לך שהוא צייר לך כבר תור לקופה, אמרת לי, זה קופה? למה מה זה? זה קופה? זה קופה? זה ממש קופה. טוב, בסדר, חברים, אתם 10, יש לכם 10 נקודות, זה הרבה, תנו להם כפיים בבקשה.
ומיד אנחנו עוברים לכם, מי כאן לצייר? עודד, בוא תראה להם בבקשה. 8 ביטויים ואתם עושים את זה, אנחנו פשוט מתחילים, יאללה. עננים, גזע, רגל, רגל, מה זה? רגליים, מה זה רגל מגפיים, דורכת. מהיר, שלוליות, מהיר. שלולית, נעל. מגף, אתה רגל בכיוון? מהירה, כן. איך עוד? לא שלולית, לא מגף, הלאה, מה? נעליים, מים, חורף, עוד שלב? מגפיים, כרוכים, יפה, הוא דווקא מתאר את זה יפה. עבור, עודד. עבור, לא, חבל, טוב, עברנו, מתחילים עוד פעם, תאר את זה, הם יבינו. כביש, נכון? כביש איזה מהיר, כביש? כביש חכו כמה שלא דו-מסלולי, כביש כביש דו-נתיבי, כביש להולכי רחוק, רגל. כביש ארוך, כביש קצר, כביש תאר להם רגל, גשם, אולי הם יבינו, אוי, אני כביש חושבת רטוב, לך, כביש לא רטוב. רטוב? כביש חלק, נכון, להתחלק כבר, יאללה, נו. כביש, מילה מקשרת. כביש מהיר. כביש כניסה, כביש ללא מוצא, כביש דו-סטרי. זה לא כביש שלא מוצא, אלא כביש שרי. כביש, אין דרך כניסה. כביש שהוא, אתה מסתיר. אם לא לכלל רוצים להיכנס אליו, כביש פרטי, כביש, הוא אומר, רוצים לעשות כביש עבור? אין כניסה. עבור. למה? הלאה, תעשה את זה, זה קל. מה זה? עיגול, מעגל נגיד. מעגל מעגל תנועה, מעגל תצייר אותו. ואז? מעגל פתוח. לא מעגל פתוח, מעגל זה סגור. מעגל סגור, זאת אומרת, הוא סוף. סוגר מעגל. להתחלף כבר, להתחלף. מעגל, מילה מקשרת. מעגל החיים, ריקודים, מעגל רוקדים, אני מקבלת את זה, להתחלף. תזוזו, אתם לא זוזים מספיק מהר לדעתי. הרוקדים זה המילה רוקדים, המקשרת. רוקדים סלון, ריקודים סלונים. רוקדים מסלון, רגע, זאת אומרת, היא שעושה את זה, קוראים לה? רוקדת בטן. רקדנית בטן. רקדנית בטן, לא כמו שלי. הלאה, בטן מילה מקשרת, יש לכם עוד דקה. בטן במעגלים. בטן ישרה. ריבועים גדולה. בבטן, איפה אתם? ואתה מסתיר. חגורת בטן. נכון, להתחלף, יפה מאוד. הלאה, עוד 50 שניות. חגורה, מילה מקשרת. חגורת אור, חגורה שחורה, חגורה ארוכה, חגורה, תסתירי. מה זה? עוד 40 שניות. חגורה, מה עבור? זה נורא קל. עבור, היא אמרה עבור, עשינו עבור. וכעונש, אין לך מילה מקשרת, חברים. מה זה? חצי עיגול, כביש, לב, שבור, אני מבינה מה זה. מפת הגולה, כנרת, גליל תחתון, גליל לבנון, היא מתארת לך משהו מאוד מסוים. גליל עליון, חיפה, חגורת כרמל, לא חגורה, זה חבל ארץ, יותר צפונה מהכרמל. חגורת ביטחון, רצועת ביטחון. רצועת ביטחון זה נכון, נועם, תתחלפו, כבר יש לי 4 שניות. יאללה, רצועה מילה מקשרת, קל. מה אגיד לכם? לא ידעתם, אהבה אסורה, זה היה שלכם בכלל, אוקיי, כביש סגור לתנועה וחגורת בטיחות, נפקעתם, שיגע אתכם, רוקדת בטן זה יפה, אבל התכוונו לרקדנית, או לא משנה, בסוף הצלחתם לעשות את זה. חברים, זה היה קשה ללא ספק, ומפת ארץ ישראל מעולם לא נראתה גרוע יותר יקירתי, אני יודעת שזה לא את תלכי לשיחות השלום, בגלל שאנחנו נהיה בבעיה חמורה, אם אתם צריכים לצייר להם את זה. מי ניצח? לדעתי אתם! 10 נקודות. ולכן, כל אחד מכם זוכה בהתחברות לאינטרנט ו6 שעות גלישה חינם למשך חצי שנה. וערכה כוללת כובע חולצה ודיסקט, הסבר על האינטרנט, כל זאת מתנת חברת האינטרנט נטוויז'ן. ואתם איתי ביחד מציירים את השלב השלישי עוד שנייה. אנחנו חוזרים. וכמו שאתם יכולים לשמוע מצוין בבית, יש לנו חבר'ה מאוד סוערים מהגרעין של יקירה שהולכים לשחק תכף בשלב השלישי. קודם כל תנו להתפרט כמו שצריך. לא שאתם הולכים לשום מקום, אני רוצה להעניק לכם פרס ניחומים לגרעין עודד. כל אחד מכם זוכה בכרטיס כניסה משפחתי לפארק מוטורי נחשונית, מתנת פארק נחשוני. זה שלכם. ושיחקתם ועשיתם חיל, וזה היה עניין של... מה לעשות?
קבוצות שרוצות לבוא לשחק איתנו, בודדים שרוצים לבוא לשחק איתנו. כל מי שמעוניין לבוא לשבת על השפות האלה ולהראות לנו מאיפה הדג עושה מה שהוא עושה, שיתקשר לטובת הפאוורבוקס מספר 03-564-1056, ואנחנו נשמח לשמוע מאיפה הדג הזה עושה את מה שהוא עושה. פשוט צחקתם, אז אני אגיד את זה עוד 20 פעם. בסדר, שלב שלישי. שרשרת של מילים, הן יוצרות ביחד ביטויים, כל מילה שווה כסף ותלושי קנייה. יש לכם 90 שניות, די הרבה זמן. אחד, קם מצייר, מי קם? כאילו לא החלטתם על זה מראש. דג. בסדר, פוס לך. אנחנו מוכנים? תגידו לחברים שלכם שלא יפריעו עכשיו, כי אני צריכה לשמוע מה אתם אומרים. חבר'ה, שקט. וואי, איזה לחץ, כמו מבחן פסיכומטרי. בסדר, שיהיה בהצלחה, אנחנו מתחילים. מילה ראשונה, אוקיי? ים, גלים, מים, נכון, הלאה. מים זורמים, זורמים, נכון, הלאה. נהר זורם, נו, נו, זה, לא צריך להקליט. זרימת אוויר, זורם חלון. זורם בחוץ. זורם ומה? זורם ביד, זורם בעורקים, לא. זורם זה יד? בדגל, השלט הזה לא כל השלטון, זורם בדגלים. זורם ברחובות. נכון, הלאה, תודה רבה. הלאה. זורם רחוב. מה זה הרחובות? מוזיקה. עזוב את הרחובות, מוזיקה את בכיוון. רעש, נכון, אז תגידי את הכל. רועש, נכון, תודה רבה, הלאה. הופ. אוזן. אוזן, זה נכון. תאר את הפרצוף, אוזניים, אוקיי, בסדר. אוזניים, אוזניים לכותל. אוזניים גדולות, אוזניים גדולות. אוזני פיל, אוזניים. מה הוא מצייר? זה נראה כמו חסה, מה זה? אוזניים. מה עושה עם האוזניים? מה אמרת? שומע. נכון, הלאה, הלאה, הלאה. אמרתי את זה כבר. שומעים אוקיי. שומע בפרצוף. במה? שומע, בדיבורים. לא דיבור, אלא משהו יותר אוונגריסטי מדיבור, מה? צעקה, שומע בהצלחה, שומע, מה שומעים? מה שומעים? לא נורא, מה שומעים, תגיד להם? בקול, בקול. שומעים בקול, לדבר בקול, למה לשמוע לא בקול. אמרת? זה לא המשחק הזה. אוקיי, אתה יכול לשבת. עכשיו, בסדר, חברים. לא רע, לא רע. מה? כאילו, מה זה דיבר? מה זה? זה לא, זה נכון כמו חסה, אני לא זה סתם אומרת. אוזן והוא שומע. הבנתי אותך, בסדר, חברים. יש לכם 450 שקלים לקניית מוצרי חשמל, מתנת חברת אלבן. ורגע לפני שהחברים שלכם מתנפלים עלינו ומוחקים אותנו, תודה רבה לגרעין עודד. תודה רבה בבית, ותודה רבה לגרעין חול. עכשיו אתם יכולים להיכנס. נו, בואו.